חבר'ה, שוב ירון מאתר גאדג'ט גורו, והיום יש לי בשבילכם חשיפה ייחודית ובלעדית, אב טיפוס של מחשב נייד, הליברטו W100 של טושיבה. בקצרה, בואו נעבור על המפרט של הליברטו W100. מחשב נייד קטן ואלגנטי, במשקל של קצת פחות מ-900 גרם. מגיע עם שני מסכים מגע 7 אינץ' ברזולוציה של 1024x600, עם תאורת לד אחורית. הנייד מבוסס מערכת הפעלה Windows 7, הוא מגיע עם מעבד U5400 אינטל פנטיום. זיכרון המובנה של הנייד 2 ג'יגה בתצורת DDR3 וזיכרון SSD של 62 ג'יגה. הנייד מגיע עם תקשורת אלחוטית מתקדמת, Wi-Fi בתקן N, ובנוסף טכנולוגיית בלוטוס כולל תמיכה בטכנולוגיית EDR וחיבור התקנים ניידים. הליברטו מגיע גם עם מגוון חיבורים להרחבת זיכרון, מיקרו SD ו-USB בתקן 2.0. עוד יש לנייד מצלמה מובנית 1 מגה פיקסל המאפשרת לבצע שיחות וידאו באינטרנט. חשוב לציין, הנייד שנבדק זהו אב טיפוס של המוצר הסופי, לכן ייתכנו שינויים בגרסה הסופית שתושק למכירה בקרוב. עדיין לא ידוע תאריך ההשקה בישראל וגם אין הערכות לגבי המחיר. עוד דבר קטן, מערכת ההפעלה שנבדקה הייתה Windows 7 Ultimate, אך הנייד יסופק עם מערכת הפעלה Windows 7 Home Premium. שילוב של מסך נוסף מוסיף פונקציונליות נחמדה, יחד עם הטושיבה ריל-טיים, חיפוש בזמן אמת של קבצים ולוח המודעות של טושיבה שמאפשר יצירה של מגוון לוחות שימושיים לנחיותכם, אופן השימוש במחשב מקבל טוויסט נחמד. חיבור לאינטרנט קל ופשוט. חוויית הגלישה מלאה, הודות לתמיכה במגוון דפדפנים, התומכים במגוון הטכנולוגיות המתקדמות ביותר, פלאש, HTML5, מה שהופך את המכשיר לאידיאלי לניווט באינטרנט. Thank you.
בלחיצת כפתור מעלים את לוח המודעות של תושיבה. בלוח המודעות של תושיבה תוכלו לראות מגוון מאפיינים על המחשב, תקשורת אלחוטית, אבטחה, ובנוסף תוכלו לייצר לעצמכם לוחות עם מגוון גאדג'טים חביבים. בהוספת גאדג'ט פשוט גוררים את הגאדג'ט ועוזבים. ניתן לשנות את הגודל, ואפשר פשוט עם הנעת להעלים. מסירים את הנעת, הוא נעלם. פונקציונליות נחמדה, התושיבה ריל טיים מאפשר לכם להציג את הקבצים שלכם בגלגל זמן, בין אם לפי שמות או לפי תאריכים. מאפשר חיפוש קל של קבצים במחשב, כולל גם תצוגה מקדימה. W100 אמור להיות מסופק עם Windows Vista Home Premium, שכולל בתוכו את המדיה סנטר. המדיה סנטר מאפשר לכם לעבוד בקלות ובמהירות עם קבצי מדיה. Thank you.
כן, הנייד שהיה אצלנו בבדיקה לא הסתובב אוטומטית, אך במפרט מצוין ומפורש, הליברטו אמור להציג במאוזן ובמאונח. כך תוכלו לגלול בקלות בדפי אינטרנט, בין אם זה על דף אחד או שני דפים במקביל. פונקציונלית נחמדה תאפשר לכם לשחק עם החלונות, כמו שאתם יכולים לראות, בקלות לגלוש בשני עמודים כאשר אחד מוצג לצד השני. סיכום, הליברטו
כנראה יתאים במיוחד לכל חובבי הגאדג'טים והטכנולוגיה, לכל מי שממש חייב מערכת הפעלה מבוססת חלונות, ועוד הנייד החדשני פוליו 100 של טושיבה, המחשב הלוח שהתחרה במחשב הלוח של אפל, כנראה יתאים לקהל הרחב. זה הכל להפעם, מקווה שנהנתם. עד הפעם הבאה, שיהיה לכם גאדג'ט שמח.